אתה קולט איזה סיפור? הוא כבר ויתר, 20 שנה מדלגים עליו. רזם פמפמו לי בראש שיש אולי 4 אנשים בעולם שבאמת מבינים מה הוא עושה, ושכשהוא יגמור את המחקר שלו, כל העולם יבין איזה חוקר גדול הוא. בעיניי הוא החוקר המשמעותי ביותר בדורנו. למה סבא לא חבר באקדמיה הלאומית למדעים? ואז בבת אחת פותחים בפניו את שערי הממסד. זו ילדה אנורקסית שמתחילה פתאום לאכול. כל האישיות שלו צריכה לעבור אתחול מחדש. לגזול ממנו את שלוות הנפש הקיומית שהונקה לו אתמול, זה שפיכות דמים. למה? למה? די כבר עם האמת הזאת. כמה אגרסיות ואלימות הם מחביאים תחת הכותרת הזאת אמת. אף בן לא אמור לשמוע על אבא שלו את מה שאני יכול לחשוף כאן בפניך. מושג מזה האיש הזה. הוא אבא שלי.